הוושלרים מחפשים בית עם אופן ספייס בין המטבח לסלון. מעט מדרגות, חצר גדולה, הכל מחכה להם כאן ברמת רזיאל. או יותר נכון, יחכה להם, ברגע שיסיימו לבנות את הבית, בשטח שהראיתי להם. תראו, הפעם תצטרכו לפתוח את הראש פעמיים. גם בקשר לאזור הזה, וגם בקשר לבית. ג'ו, אם תוכל להסביר להם. אז יש לנו פה מגרש של 580 מטר, שניתן לבנות עליו כרגע 200 מטר ועוד שטחי שירות. אתם בשליטה טוטלית, ובסוף הבית ייראה בדיוק איך שאתם רציתם. בוא נדבר על מחיר, ג'ו. אז על המגרש מבקשים 1,400,000 שקל, ובהנחה שהבנייה תהיה סביב 1,000,000 שקל, אנחנו עדיין במסגרת התקציב. תגידו, אתם יכולים לדמיין את הבית שלכם כאן? אני כבר כן. כן, האמת שכן. אני רואה אותו ככה בנוי, טרסה למטה, יש כמה עצים פזורים, ככה לא חוסמים את הנוף, דשא. בוא נאמר שבנייה לא מפחידה אותנו, אתה יודע, יש אנשים שיכנסו לזה מסדרה, לא, אנחנו... דווקא יש משהו נורא נחמד בזה שאתה בונה לעצמך ואתה מתכנן את זה כמו שאתה רוצה, עם השירותים שאתה רוצה, בדיוק. אז כדי להקל עליכם, אני רוצה לקחת אתכם כאן לאחד השכנים, שגר ממש בסמוך, וגם הוא בנה את ביתו במו ידיו, אז בואו ניגש אליו. אחרי שני בתים, אני מזהה אצל הוושלרים חיבה מיוחדת לסגנון הכפרי. אז אני לוקח אותם לראות את אחד הבתים ביישוב, שיוכל לשמש להם השראה. זה המטבח. כפי שאתם רואים, הרבה חלונות, הרבה אור. תקדם לסלון? בשמחה. יאללה. אז מה דעתכם על העיצוב? בסדר. זה באמת הסגנון שלכם, כזה כפרי, מדבר אליכם? כן. איך הייתם רואים את הבית שלכם בנוי כאן? כמו פוסטר, שזה הכל כזה אופן ספייס. זה הכל פתוח ויש זרימה, אנשים יכולים להסתובב חופשי. אני רוצה לעזור לכם קצת יותר לדמיין איך הבית שלכם ייראה. בואו איתי. אז חברים, תכירו את מיכל האן, אדריכלית, מעצבת פנים, חברה טובה וכישרון גדול. אז מיכל, הזמנתי אותך כדי שבאמת תנסי לעזור לנו לשפוך אור על השטח הזה שראינו, ולעזור לצביקה ונועה להבין מה אפשר לבנות שם. אז בואו נשפוך אור. יאללה. עשינו במגרש כמה ביקורים מקדימים, כדי ככה באמת להתרשם מהנוף, מהאווירה, ולהתאים את התכנון שלנו לכל אלו, וכמובן גם לתקציב שלכם. הבנו שסדר גודל של התקציב הוא כ-5,000 שקל למטר, ולפי זה באמת ערכנו את התכנון. זה הבית ממבט חוץ. אנחנו ערכנו הגבהה מסוימת של המבנה כלפי הרחוב, וזאת כדי להכניס כמה שיותר נוף אל המבנה עצמו. המבנה מתוכנן בקווים שהם יותר כפריים, שמתאים עצמו גם לרצונות שלכם וגם לאזור עצמו. זהו חדר המגורים, כאשר בחרנו להישאר עם התקרות המשופעות חשופות. במצב הזה נוצרות לנו תקרות מאוד גבוהות, שיצרנו בהם חלונות סקיילייט, שמכניסים כמה שיותר אור ונוף פנימה אל הבית, והשתמשנו בחומרי פנים מאוד חמימים. ניסינו כמה שיותר להכניס את הנוף, את האור פנימה. בואו ונעבור לחלל המטבח. החלל הזה, כפי שאתם רואים, הוא מאוד מואר ומאוד פתוח, והמטבח כולו עובד בצורה מאוד אינטגרלית עם שאר החומרים של הבית, מבחינת החום והנוף והחומרים שאנחנו דאגנו להשתמש בהם. זו יחידת ההורים, שכמובן שדאגנו שתשקיף אל הנוף ואל החצר האחורית. דאגנו לרצפות פרקט, כפריות יותר, ואתם רואים איך חדר השינה למעשה משתלב גם הוא בנוף הכללי. יש מרפסת שצופה אל הנוף שמשרתת את חדר השינה, ומתחבר בכלל לכל המראה הכללי של הבית. זה עושה לכם חשק להיכנס עכשיו לכל התהליך הזה של בנייה ובעצם ליצור את בית החלומות שלכם? זה משהו מאוד מאתגר, שזה משהו ששלך, שבסוף אתה בונה את הבית ואת האהבה שלך והמקום כמו שרצית. מיכל, תודה. זה הזמן לקבל החלטה בקשר לבית או הדירה החדשה שלכם, אבל רגע לפני כן אני רוצה לשלוח אתכם לבנק, אל מירב, אני כבר הייתי אצלה. אני חושב שיש לה כמה דברים לספר לכם בקשר למשכנתה שאתם יכולים לקחת. חשוב מאוד. אז בנק, וניפגש לשיחת סיכום. בכיף. אני לא יודע אם